ילד שלי, האהבה שלנו, המלך של הבית. הרשימה ארוכה מדי מלספר עליך. רצית שוב ללכת לשם, שוב לתת את מכת המחט שלך. וסביר שידעת שאולי זאת תהיה הפעם האחרונה שלך. בבית העלמין הצבאי בנתניה נתמן היום סמל ראשון דוד ססון, לוחם ביחידת אוקט שנפל בקרב בחאן יונס. הפעם הראשונה בעזה היית חודש וחצי. נצלת ואמרת שמחר אתה מגיע. אמרתי יאללה, מחר נעשן יחד סיגריה ניצחון. כי תמיד כשהיית מגיע היינו מעשנים יחד סיגריה וקוראים לה סיגריה ניצחון. כמול בלילה הסתכלתי לשמיים והדלקתי סיגריה של הפסד מוחלט. דוד נכנס ויצא מהרצועה מאז החלה המלחמה. בימים הארוכים שלחם ושעה בעזה, הוא תחזק יומן. יומן שחזר למשפחה ושולב בלועים מעט אחרי טיפול אוהב מהכלב שלו, סידקה. אביו, טל, הקריא קטע. הוא כותב, כל אחד כאן יצא עם איזה צלקת, פציעה, פיזית או מנטלית. התקווה שלי למזער את הנזקים ולנסות לא לצאת עם כלום. למרות שהמלחמה הארורה הזאת ארוכה. מלחמה זה להחזיק בגדר חשמלית לראות מי נשאר יותר זמן. שתהיה שבת שלום וסלם. סמל ראשון דוד ססון הוא הנופל הראשון מיחידת עוקץ מתחילת המלחמה, בן 21 במותו. הניח את הוריו, טל וחגית, את שתי אחיותיו הקטנות שירה ומיכל, ואת בת זוגו יעל. בזמן שלנו ביחד, לימדת אותי מה זה אהבה, ואין מילים שיוכלו לתאר כמה למדתי. אהבה שלי, איך הלכת לי ככה? הבטחת שתשמור לי על מיכה, ותמיד ידעת לקיים הבטחות. סמל ראשון ישראל אליהו סוויסה עלה לארץ מקנדה והתגייס לסיירת צנחנים. כמעט 5 חודשים לחם בעזה ושלשום, בזמן חופשה, נהרג בהתהפכות האופנוע שלו בכביש 4. הערב בבית העלמין הצבאי בחיפה, הוא הובא למנוחת עולמים. יהי זכרם ברוך.